ומורה. כדי שכל המדינה התפללה יחד איתכם. ביומיים שהיה עוד כסוח שיחזיק מעמד. אני חושבת תפילה משותפת לכולם. זה הלם נורא. הכאב נורא, מדמם. הרגשתי את זה כאח, אבל אני יודע שדרגת הסבל נגרה ביותר שמורה לרועים. תמיד אומר להם, סופר להם, אנשים שאני מכיר אותם בשבעה, מה שאני זוכר מהשבעה כשאני קיבלתי את אחי, ובא אליי מישהו, שגם כן היה בן למשפחה שלו. אני רוצה להגיד לך משהו, ואתה לא תאמין לי, אבל הכאב שאתה מרגיש עכשיו הוא נורא ואני אסר לו. זה בהדרגה ירגע. נשאר צלקת עם גדל. אבל תוכל להמשיך לחיות אף על פי שאתה חושב שלא תוכל להמשיך לחיות. אחר כך אבי, זכרנו לעמוד את זה, שאלו אותו, איך אתה חי? איך אתה חי? אתה חי נהר, שסוחף אותך קדימה, ומביא אותך למחוזות חדשים, יש אפילו שמחות.